רביבו, תעבור אחד. לא דתמול, אחרי לילות רבים של מאומות, מפכ"ל המשטרה מכנס אנשי ציבור יהודים וערבים לפגישת פיוס ומעורר זעם בימין. אנחנו נמצא את הדין עם כל הטרוריסטים, מבחינתי זה טרוריסטים משני הצדדים. לא חלפה שעה והשר לביטחון פנים אמיר אוחנה תקף בחריפות את המפכ"ל שמינה רק לפני 4 חודשים. התבטאות מקוממת של המפכ"ל שלא הייתה צריכה להיאמר. פורעים ערבים תקפו יהודים, שוטרים, בתי כנסת. אין ולא הייתה סימטריה. כן, גם המעטים שתקפו ערבים יטופלו בחומרה. מפה ועד שני צדדים, ארוכה מאוד הדרך. קודם כל אני מציע תמיד להאשים את התוקפן. גם סגנו של אוחנה לא היה מרוצה מדברי המפכ"ל. בחירת מילים לא מוצלחת של המפכ"ל. האידיליה ביחסים בין שבתאי לאוחנה הייתה קצרה. הם אמנם שוחחו כבר כמה פעמים מאז אתמול, ובסביבתם מתעקשים שהכל קשורה, אבל זירי המתיחות כך נראה נזרעו כבר באסון מירון, כשהמפכ"ל דרש ועדה ממלכתית בניגוד לעמדתו של השר. ניסיון של גורמים בתקשורת לתקוע טריזים בינינו. טריז בין השר למפכ"ל. אחר כך תקף אוחנה את המשטרה שעצרה את היהודים שירו למוות במוסה חסונה בלוד בשבוע שעבר. מעצרם הוא נורא, אמר השר, אמירה שהתקבלה במורת רוח בצמרת המשטרה. אני באמת פונה לכל אותם חברי כנסת באשר הם לגלות אחריות ציבורית, כי יש פה השלכות ויש פה משמעויות שבסוף יעלו לנו ביוקר. גם את האמירה הזו שרמזה לחבר הכנסת איתמר בן גביר אוחנה לא אהב. טוב שלא שמע את המשך דבריו של המפכ"ל אתמול, שקרא לפרויקטים משותפים ליהודים וערבים בלוד בתמיכת הדרג המדיני. אנחנו חייבים את המעטפת המדינית פה, כי בלי תקציבים ובלי אמצעים, ואנחנו במצב רגיש כרגע מבחינה פוליטית, אני לא נכנס לפוליטיקה, יהודים וערבים. היו פה לפני ביחד, ויהיו פה עוד הרבה הרבה ביחד, עוד הרבה הרבה שנים.